bicycle. I want to ride my bicycle, bicycle, bicycle. I want to ride my bicycle. I want to ride my bike. I want to ride my bicycle. I want to ride it where I like. מערכת הטלפון כבר תפסה והפכה להיות מערכת תחבורה אולטימטיבית, מערכת שמאפשרת נפש בריאה בגוף בריא. יש מספר אתגרים לשנים הקרובות. אחד, העובדה שהערים השכונות יצטרפו לפרויקט הזה. הדבר השני זה להגדיל את מספר התחנות, ואת זה אנחנו כבר עושים. הדבר השלישי, הוא מאוד מאוד יקר ודורש הרבה מאוד שנים, הוא הגדלת המצאי של נתיבי אופניים בלעדיים. אופניים הם חלק מה... הוויה הקבועה בעיר הזאת. חשוב לנו שכולם יראו את תל אביב כעיר של אופניים. החזון האידילי הזה של אנשים שרוכבים לעבודה באופניים, של סטודנטים שרוכבים באופניים למכללה או לאוניברסיטה, אנשים לסידורים בקטנה, נשמע אוטופי לפני כמה שנים, היום זה כבר חלק מהמציאות היומיומית שלנו. צלצול הפעמונים מחליף את צופרי המכוניות, זה עובד. וכולם מרוויחים מזה. Hello. Greetings from the European Cyclist Federation. Congratulations to you, Mr. Ron Haldai, mayor of Tel Aviv, and the whole Israel Bishvil Offenheim. We would like to congratulate you on bicycle friendly policy in Tel Aviv. You've done a good job. Thank you. הפרויקט מדבר בעצמו, ולכן אני ממש אקצר, רק אגיד שעשינו איזשהו חשבון קצר, שאם באמת כבר עברנו את 1,300,000 הזכרות ופחות או יותר מזכיר ממוצע עובר איזה קילומטר, אז כנראה שתושבי תל אביב יפו והמשתמשים בזבזו 25,000 קילוגרם הורידו ממשקלם. חבל שזה לא עובד עליי. והדבר השני, הם הקיפו את כדור הארץ לפחות 30 פעם, וזה רק מעיד כמה הפרויקט הזה מוצלח, ואנחנו נמשיך לפתח אותו בכל ההיבטים. בהתמודדות שלי עוד לקראת הבחירות הראשונות שלי, נפגשתי על הכיכר עם יותם אביזוהר. הוא עשה לי את הכירות ועם הדחף הראשוני לגבי הסיפור. ובניגוד לאחרים שרק צועקים, מצאנו עמותה שמצד אחד מקצועית, מצד שני עובדת איתנו במשותף, וזה מה שקורה כשעובדים במשותף. תודה רבה. Bye.